שטייף בנוסבאום גולדשטיין הערב, יהיה מעניין. יהיה מעניין. פלפלים. עכשיו הגענו מעיין פלאביס קיטרון. שלום לך, חוקרת בערבה... שטוף. שטוף מוכן לך. מחקר ופיתוח ערבה תיכונית וצפונית. מה הבאת לנו? קודם כל, אני רואה שאור קודם סקרן, אז לפני ש... תואם את העגבניות. דברו. לא מפריע. הבאתי לכם מגוון של כל מיני ירקות, חלקם אנחנו מכירים ומכירים אותם בשוק, חלקם גם ירקות שאנחנו פחות רגילים לראות בשוק. זה עגבניות שרי, אני מניחה. אלה עגבניות שרי, טיפה. הבאתי לכם גם עגבניות שרי בגודל רגיל, כדי שיהיה לכם את הפרופורציות. את הפרופורציות, בדיוק. בוא נראה לנו את היחס. מיני עגבניות, מיני מיני. עגבניות טיפה, ירון. מיני מי. במו"פ ערבה התיכונה, אנחנו עוסקים במחקר יישומי, בשיתוף עם מכון וולקני אנחנו עובדים, ובעצם מנסים להרחיב את סל המוצרים שהישראלים מכירים. זה לייצוא או ליבוא? לא ליבוא, סליחה, לייצוא או לישראל פה? אז בעבר באמת היינו באוריינטציה מאוד חזקה של ייצוא, בשנים האחרונות גם פונים יותר לשוק המקומי, יש מוצרים כבר לקהל המקומי, תודה. יש לי את זה כל הזמן. יש לי את זה בבית, נכון. והנה למשל, יש לנו פה את טרד גוליבר, שכבר אפשר לראות אותו. למה אנחנו קוראים לו טרד גוליבר? כי הוא ענקי. כי הוא ענקי, okay. בדיוק. גוליבר בארץ הגמדים. מזכיר בטעם מאוד את הטרד, למרות שהוא לא בדיוק מהמשפחה, ואפשר לאכול את העלים. זה לבישול. כן, כן, נכון. לטוף, אתה יכול לשים בפנים, למלאים עוד דברים. בדיוק. אז אפשר לראות אותו כבר היום בשווקים, אפשר לאכול את אמיר הצמיחה, את החלק העליון שלו, והבאתי לכם גם לראות את הזרעים שלו. חמוד. מאוד מאוד נחמד. מה זה הגרטל הזה? זה נורא יפה. בגרטל בעצם יש לנו פה שלפח. שלפח? כן. זה השלפח. בטח, היית אומרת שלפח. אבל הפרי הזה הוא לנוי. מזכיר קצת שלפוחית. על שום מה. ואף אחד לא רוצה לאכול שלפוחיות. על שום מה. זוהי שלפוחית. לירון רוצה זה? היי, דיבה. אהלן. שבתוכה יש פרי. אוקיי. שאת הפרי הזה בעצם אפשר לאכול. שמה אתה אמור מתוק? מתוק חמצמץ, אתם מוזמנים לטעום. עכשיו, איפה המלפפון בננה? המלפפון בננה, הנה המלפפון בננה. אוקיי, הוא לא דומה כל כך למלפפון. לא דומה, מבחוץ לא. מבפנים יותר דומה למלפפון. בוא נראה. כן. טעמו חמצמץ. מלפפון בננה? אני חייבת לטעום את זה. אני לא חושבת. למה? הוא חיכינו איתו קצת. את לא ממליצה. כי הוא לא ממליצה. אז אני חייבת להריח אותו. אז תריח אותו בכיף. חמוץ. חמצמץ מאוד. צריך לחכות שהוא יהיה כתום כולו ובשל, ואז ראוי לאכילה. מעולה. וכמובן, כל הדברים היפים האלה מוצגים ביום הפתוח, תערוכה חקלאית גדולה שנערכת בערבה, בראשון שני לפברואר. זו תערוכה שאפשר גם לרכוש בה? יהיה גם שוק עיקרים שניתן יהיה לרכוש תוצרת מקומית. זה, מה אתה אומר? לא התאפקת. לא התאפקת, אה? אין לו, אין לו, הוא לא יודע, אין לו תחיית סיפוקים. מה אתה אומר? חמוד, חמוד. כן, אבל ריח שלהם מלפפון. כן. למה? כי מה הבעיה איתו? הוא לא בשל? הוא צריך להיות, כן, אבל זה למשל הוא כבר... קצת יותר מדי בשל, היינו קצת, כן. אוקיי. אבל צריך גם להגיע מתכונים עם זה, נכון? כי כאילו אתה מסתכל על זה, חוץ מזה שזה נורא נחמד להגיש ולאכול כמו גרעינים. כן, כן. או השלפח שזה לנוי. את זה אני יכולה לטעום? בוודאי, בוודאי. מה אתה עושה? ואת הפלפלים המתוקים שיש לנו, חריפים, פטריות שמגדלים בערבה. הערבה ידועה ממש כמעצמת פלפלים. נכון, נכון. בשנים האחרונות הערבה התפרסמה מאוד בהיותה מעצמת פלפלים, אבל בשל המשבר שכולנו שמענו עליו, שמעתם עליו את הרבה. מה, אתה רוצה לפתוח? תפתח. מה, לאכול את זה ככה? אתה יכול. אז בעצם אנשים כבר עוברים ומחפשים חלופות, מחפשים דברים אחרים. משק יעקובי בפרן למשל עברו לגידול פטריות, ומגדלים פטריות שונות ומשונות. קצת פחות מוכרות אולי לקהל הישראלי, אבל עדיין פטריות מאוד מיוחדות. יש לנו כאן פטריית הצדף. ואני רואה שיש שם עוד כל מיני דברים, פחות רואים בתוך הארגז הזה, דברים כתומים וצהובים ודלורית. יש לנו פה דלת יפנית, יש לנו פה הפרי המוזר הזה, הגדול שנמצא שם, אצלי יש דוגמה קטנה שלו. את אחיו הקטן. כן, את הקטן, ממורדיקה, מלון מר. מר נורא. למה לאכול פרי מר? למה לעשות את זה? זהו, אתה לא משווק את זה מאוד אטרקטיבי.